עוברים לקריות, תלמידי תיכון רבין בקריית ים זכו השבוע להימנות עם הצעירים הישראלים שמשתתפים בשבוע היזמות, אירוע שנועד לעודד צעירים מכל העולם לחשיבה יצירתית. בפרויקט הבינלאומי הזה שותפות כ-100 מדינות, השנה גם ישראל לראשונה משתתפת. תניה כוח עם הדיווח. רובוטים שיודעים לקלוע לסל וניסויי טילים עם רפאל, אלו רק חלק מהפרויקטים שבזכותם נבחרו תלמידי תיכון רבין בקריית ים לייצג את היזמים הצעירים בישראל בטקס פתיחת שבוע היזמות העולמי בירושלים. פגשת את ביבי? לא. למה? הוא לא הגיע, הוא הלך לפגישה אחרת. יפה, אבל פגשת אנשים אחרים שככה מוכרים. אנשים אפילו יותר חשובים. מה? כן. שהם אחראים על ה... האנשים שבאמת פועלים ועושים. שבוע היזמות נועד לעודד צעירים מכל העולם לראות ביזמות אמצעי למימוש עצמי ולעודד אותם לחשיבה יצירתית. בפרויקט שותפות כ-100 מדינות, והשנה, בפעם הראשונה, מצטרפת גם ישראל. היזמים הצעירים של קריית ים זכו לקורס מזורז בפיתוח פטנט ושיווקו, והספיקו גם להשיק כמה המצאות. העבירו לנו הרצאות שונות על יזמות בנושא של איכות הסביבה, שבעצם כל הרעיון הכללי היה ליצור מוצר, לתת לנו את המגע הראשון ליזמות וליצור מוצר. ממצאנו מין מונה מים שאפשר להבריג לכל ברז בבית. הוא יראה את הכמות מים שכל דייר צרח. רצינו ללכת לכיוון החינוך, איך לחנך ילדים קטנים שהם בגילי גן ובית ספר יסודי, איך לחסוך בכללי, לא רק במים. עצם זה שהתלמידים האלה נחשפו לאיך הם לוקחים את כל המידע שברשותם, להמציא פטנטים שיכולים להיות עכשוויים, זמינים וזולים לציבור, כדי להעלות את התודעה הציבורית לשינוי בעניין של חיסכון במים, אני חושבת שהילדים האלה המציאו פטנטים מופלאים. בשבוע היזמות משתתפים מיליוני צעירים מכל העולם. אולי אחד מהחבר'ה הצעירים האלה יגדל להיות ביל גייטס או סטף פרטהיימר הבא. אז אתה גם חולם להמציא איזה פטנט? בבוא השנים, לא, יבוא לי בטוב איזה מייקרוסופט. אז מתי אתן מרוויחות את המיליון הראשון שלכם? עוד שנה. הם אמרו שישתפו אותך באחוזים אחרי שהם ימכרו את הפטנטים? זה לא, ואני אומרת שמזל שהם עדיין בתור בית ספר, כי אני חושבת שהם היו מבינים כמה כסף הם היו עושים מהמוצר שהם פיתחו, הם היו עוזבים היום את בית הספר.